עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום למאמן הפועל ירושלים, זיו אריה, שלום זיו. היי, שבוע טוב. מה שלומך? בסדר. קצת צרוד, משחק האחרון של העונה, לא עשית קצת מנוחה למטרי הכל? לא, צריך לנצח כל משחק. טוב, אתה יודע מה, עכשיו יש לי שאלה. קודם כל היום לגבי המשחק, בסך הכל לא הייתם מספיק מסוכנים לשער היום. שהיינו בשליטה רוב המשחק, לא יצרנו הרבה מצבים, אבל יכולנו לייצר יותר במעברים. אשדוד לא יצרו חוץ משתי עיבודים שלנו אחרי קרן חצי ראשון. היינו לתקן בחצי השני ולעשות חילופים, אבל האדום גמר את המשחק. כן, הכרטיס האדום, אנחנו כאן בעמדת השידור, הייתה שם עבירה מעט מסוכנת, אבל נדמה לי שאולי טיפ-טיפה החמירה שופטי עבר והשופט המרכזי עם קבלת הכרטיס האדום. בפעם השביעית בפלייאוף תרשה לי לא להגיב, אני רק מודה לאלוהים שאנחנו לא במאבקי התחתית, וזהו. הבנתם לבד. טוב, אז עכשיו אני רוצה קצת, אתה יודע, קצת שתחייך, כי בכל זאת סיימנו עונה. אני מבין שמכאן זה ישר לנדבג, לבוסטון. הרסת לבד? קודם כל קשה לי לחייך, כי אני לא אוהב להפסיד. אני עוד אעצור בבית. אבל כן, לבוסטון, לטקס סיום של הבת שלי שתהיה בריאה, וקצת טיול אחר כך, ואחר כך נחזור לעבוד. יפה, יפה מאוד. אז אתה יודע, אני רוצה ככה, כדי שנסכם גם את העונה הזו, מבחינתך הפועל ירושלים, קודם כל נסכם לי אותה בדרך שלך. הרגשנו שיש לנו קבוצה לא פחות טובה משנה שעברה, אם לא יותר. קשה להגדיר, להפועל ירושלים פלייאוף עליון עם תקציבים כאלה, אבל זה סביבה, בין מקום 7-8 ל-4, תלוי בעונה. התחלנו גרוע מאוד, שוב לוקח את זה על עצמי מכל מיני סיבות. מבחינת כדורגל זה לא היה רע, אבל התוצאות היו רעות, היינו צריכים לגרד עוד כמה נקודות שלא הצלחנו. זה המלחמה ופציעות והגרלה, הכל תירוצים, התחלנו רע מאוד. שוב, אני כבר כמה שבועות אומר, אני אמרתי גם כשהייתי פה באשדוד, אחרי ההפסד הראשון עם שתי נקודות מ-27, שיש לנו קבוצה טובה והיא תוכיח את זה. מרגישים קצת פספוס על הפלייאוף העליון, אבל שוב, שתי נקודות מ-27, קשה להשיג פלייאוף. בסוף יש לנו בסיס טוב מאוד לשנה הבאה. לא יכול להגיד שמרוצים לגמרי, אבל מהחלק השני של העונה. טוב, לפני שאנחנו נפרדים, כי אני מבין שאתה ממהר לנתב"ג, שאלה אחרונה. למה אתה משגע את השדרי קווים שלנו? אני משתדל מאוד להפסיק, עשיתי התקדמות, נעשה הלאה. יש לך בסיס טוב לעונה הבאה, אנחנו נמשיך לעקוב, ואני מקווה ששנה הבאה אתה גם תמשיך את השיפור שלך בעניין הזה. תודה.